עכשיו, זה העדכון שאתם תראו בברול סטאר, מה שלא ראיתם בחיים שלכם. הרובוט נוסע לכיוון החנות ששם מחכה לו שם אדגר. עכשיו, החנות הזאת נמצאת אי שם במכונת מסתורית. אדגר פשוט מקבל את המתנה, את הקופסה הזאת, ופשוט מחכה לו שם הסופייה. והיא פשוט, מה שהיא עושה, היא גונבת לו את הקרטון, והיא פשוט לוקחת את זה עם המתנה עצמה לתוך החנות הגדולה שנמצאת אי שם במסתורית של הברול סטאר. ושם יש שם מלא מוצרים מאוד מאוד טובים, שזה בעצם חומרי הנשק שלהם, כנסתם. ואז יוצא משם הטריילר לצעצוע של סיפור ששם אנחנו נתראה בהמשך. אם אהבתם את התוכן הזה, שימו לייק ורשמו כמנו לערוץ הזה שבוע. וישתפו את זה.